יאללה, תרוץ, צלם. טוב! טוב! פז עם הריבאונד, עם הריבוע. תקלוע לריבוע. לריבוע, אבל לריבוע. זה סל 3.5. זה גבוה הסל הזה, זה לא כמו אצלנו בבית. אצלנו זה 2.40, זה פה הרבה יותר גבוה, צריך להשתדל קצת יותר גבוה, בוא חמוד, בוא. טוב, שיילי, טוב. אבא, זה מורן חמוד. מורן חמוד מאוד, נכון. יופי! אני רוצה לעשות מורן משחק. לא, הוא הולך להתקלח. להתקלח? כן, הוא צריך לצאת עם הילדים שלו. נו. רציתי לעשות מורן משחק. טוב! איזה גדול אתה, שיילי, טוב, שיילי! אתה שם לב שאחיך קולע 5-6 זריקות רצוף? אבא. תסתכל על אחיך. אולי גם אחר אבל לנוקיה. כן, בסדר, תקלע. פז, תקלע נורמלי. תקלע נורמלי, אל תבלבל את המוח. כן, תעלה לו, תקלע נורמלי. יופי, פז, תעלה, קדימה. אני לא מאמין, אני קולע ומחזיר. טוב, שיילי. טוב, פז. טוב, פז. קדימה. פז, קדימה, תעלה, תעלה, תעלה. תעלה, עם הריבאונד, יותר גבוה. אז יותר חזק. שיילי, אתה לא יכול לקלוע מ3. יופי, כל הכבוד. יופי. נו. תעלה, תעלה, תרוץ. תגמור את המהלך, תגמור את התרגיל עד הסוף. אתה תופס את הכדור פה, ביקשתי ממך לקלוע לריבוע. חזק, הרבה יותר חזק. קדימה, לא לתפוס את הכדור. בדיוק, בדיוק. הלאה, כן. קדימה, תמשיך. עוד פעם, שיילי, עוד פעם, פז, עוד פעם. עוד פעם, לא עונשין, עוד פעם. חזק. טוב. עכשיו בוא תקלע מעונשין, נראה אם אתה תגיע בכלל. אני מגיע. בוא נראה. בוא נראה אם אתה מגיע. הגעת? אני מצלם. טוב, שיילי. פז, אותו זריקה בדיוק, רק יותר בקשת, יותר חזק. בבית זה 2.45, פה זה יותר גבוה. יופי, כל הכבוד. אתה מצלם? כן, אני מצלם. שיילי, זה גבוה לך, אבא. לא חמוד, לא.